מלי כי תלין, תודה. בבקשה, מכאן. זו פעם ראשונה. פעם ראשונה. אז תראי, מצד ימין יש לך שני כפתורים, את רואה? כן. התחתון זה להוריד והעליון זה לעלות, כי תכווני לך איך שנוח לך. מצוין. תודה רבה. אדוני היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, כנסת נכבדה, כאימא לעשרה ילדים מופלאים שבורא עולם הפקיד בידי, אני רואה חשיבות גדולה בציון היום הזה ובמגמה של שמירה והגנה על בריאות ושלמות נפשם וגופם של ילדי ישראל. בשנים האחרונות מדינת ישראל עברה כברת דרך משמעותית בנושא הזה. אכן, אנו עדים להתקדמות גדולה ושיפור משמעותי. אך עם זאת, ישנם תחומים בהם זכויות ילדים עדיין מופרות ונרמסות ברגל גסה באופן תדיר ומדאיג. ברחבי יהודה ושומרון חיות ופועלות כיום מאות משפחות חלוצות שבחרו ליישב את הארץ ולשמור עבור כולנו על דמות הלאום. הן עושות זאת מתוך תחושת שליחות עמוקה ותוך מסירות והקרבה עצמית. לצערנו, עד היום אותן משפחות חלוצות לא זכו להוקרה ממלכתית על פועלם, ובמקום זאת הן נרדפות על ידי מערכות המדינה. הדבר הזה הוא עוול ופשע בפני עצמו. אך ברצוני להפנות את תשומת הלב של כולנו דווקא לחלק שלא דובר עד כה, ונראה שלא נלקח בחשבון בקרב רשויות המדינה. אני עצבת כאן היום, בדיון המיוחד הזה, על מנת לתת לאותם ילדים פה, ולהשמיע את כאבם וקולם שלא נשמע. אני רוצה לספר לכם על ילדיהם הקטנים של משפחת צוחי מרמת מגרון, שבתאריך י"ד אב תשפ"ב, בשעה 4 לפנות בוקר, קמו לתוך פשיטה של עשרות שוטרי מג"ב על ביתם. בני המשפחה התעוררו משנתם לכל מהלומות כבדות על דלת ביתם. ועוד לפני שהספיקו להבין מה קורה, כבר פרצו השוטרים את דלת הבית ונכנסו בשעתה לחדר השינה. אב המשפחה התחנן בפני קצין המשטרה שלפחות יאפשר לאשתו להלביש את ילדתם בת השנתיים ולארוז עבורה קצת מזון וטיטולים. אולם קצין המשטרה בחר להתעלם מצורכי הפעוטה ופקד על השוטרים להשליך החוצה באלימות את בני המשפחה ולהחריב את ביתם עד היסוד, וכל זה זאת לעיני ילדיהם הקטנים. הסיפור הזה הוא אחד משורה ארוכה של מקרים מחרידים ומקוממים מעין אלו שהתרחשו בהתיישבות בשנה האחרונה. כל אירוע כזה נצרף בנפשם הרכה של הילדים הללו ומהווה עבורם טראומה שעלולה ללוות אותם לשארית חייהם ולהשפיע על התפתחותם הרגשית. בשנים האחרונות פגשתי הורים רבים שסיפרו על התנהגות חרדתית ופוסט-טראומטית של ילדיהם כתוצאה מאירועים דומים, כגון התקף חרדה מכל מפגש עם שוטר, בהלה ולחץ מכל דפיקה בדלת, רגרסיה בהתפתחות התקינה וחזרה להרטבה בלילות ולהפרעות שינה. את התיאורים שהבאתי בפניכם כאן עד כה אני מכירה לצערי מקרוב מאוד, מאירוע מטלטל שחוויתי אני וילדיי באופן אישי. לפני כעשור וחצי, שנתיים לאחר שגורשתי מביתי שבחומש, נעצרתי באלימות בעקבות המאבק שניהלנו לחזרה הביתה ליישובים שפונינו מהם. חמישה שוטרים הלמו על דלת ביתי ועטפו הצידה את בני שהיה אז כבן 5 וניגש בתמימות לפתוח את דלת הבית. לאחר פחות משתי דקות שניתנו לי להתארגן, נלקחתי לתחנת המשטרה אל מול ילדיי כאחרונת הפושעים, נושאת בידיי את בני שהיה אז בן 4 חודשים בלבד. בתחנת המשטרה, על אף בקשותיי החוזרות והנשנות, לא אפשרו לי השוטרים להניק את בני במשך שעות ארוכות, למרות שבכה ללא הפסק. חבר'ה, תקשיבו, נשים, תקשיבו. אתם מבינים את הסבל הזה של אימא שרוצה להניק ולא מאפשרים לה? אתם מבינים מה זה תינוק רעב שבוכה בלי הפסקה במשך שעות? בשלב מסוים, כשלא יכולתי יותר לשאת את הבכי של הבן שלי, קמתי לצאת מהחדר. אז התנפל אליי אחד השוטרים, עיקם את ידי וריתק אותי לכיסא כשהתינוק כמעט נופל מידי השנייה. באירוע המטלטל הזה קשה לי להיזכר, ועל אחת כמה וכמה לעמוד כאן ולספר אותו. קיוויתי בבואות השנים שהדברים הקשים שעברתי אינם נחלת העבר, אך לצערי סיפורים מעין אלו
אליהם נחשפתי רק בשנה החולפת, מלמדים כי טרם הוסקו המסקנות הנדרשות ועדיין דרוש שינוי משמעותי בתפיסתם של רשויות החוק בכל הנוגע לאירועים מעין אלו. זכרו היטב, ילדים אינם חסרי ישע, אין באפשרותם להגן על עצמם, ומשנלקחת גם האפשרות של המבוגר האחראי להגן עליהם מפני הסכנות, ומפני הם מפתחים מצוקות שעלולות ללוות אותם לאורך כל ימי חייהם. תפקיד רשויות המדינה הוא להגן על הילדים שלנו ולמנוע מהם אירועי דחק מיותרים, לתת להם טיפול מותאם ולהבין כי הם קלעים לא פעם לאותם סיטואציות שלא מרצונם. אני קוראת מכאן לכל חבריי, תפקידנו לוודא שבממשלה הקרובה מקרים מעין אלו שפירטתי כאן היום לא יחזרו על עצמם. בואו ניקח אחריות ונאפשר לילדינו הגנה אמיתית על שלמות גופם ונפשם, כי אם אנחנו לא נדאג להם, הם לא יוכלו לדאוג לעצמם. תודה רבה. תודה רבה. חברת הכנסת ח'טיב יאסין, איננה.